טוב, אנחנו רוצים עכשיו להגיד שלום לעוד שמרן ככה. זה היה מכוון ספציפית לחבר שלי יוני, שבדיוק מאזין לנו, אז אם נפגעת, זה בדיוק מה שניסיתי לעשות. טוב, אנחנו רוצים להגיד שלום, ושלום כל כך יפה, לעורך הדין יורם שפטל, אהלן. יורם, בוקר טוב. בוקר מצוין לכם ולמאזינים. אתה שמרן, אפרופו? ממש לא, אני חושב שאני מהפכן, אני ההפך הגמור והמוחלט משמרנות. מה זה אומר שאתה ההפך משמרנות? תראה, שמרנות זה התנהלות מרובעת, אין בחיים האישיים, אתה בכנסייה, יורם? בחיים הציבוריים. יורם, הכנסייה שלך מצלצלת? כן, תשמע, יש, זה בכוונה, לא כל השעונים מראים באותו הזמן על אותה שעה. אתה צוחק עליי, יש רק כאילו... יש פער של 10 דקות בערך בין הצלצול הראשון לאחרון. הם לא מסונכרנים הנוצרים? אני לא מסנכרן אותם בכוונה. בבית שלך, כן, אתה, יש לך את ה... איך קודם שעון... תראה, אורלוגין, יש לי בבית 20 שעוני אורלוגין. כן, כי מה? לא, באמת, 20 שעוני. כי למה צריך פחות? בדיוק. אחרת אתה לא כל מקום... תראה, אני רוצה בכל פינה שאני מסתכל לראות שעון מול העיניים. טוב, אבל אני שואל למה אתה מסתכל בפלאפון, אבל אנחנו לא רוצים לחשוף את העובדה העגומה ש... זה לא עובדה עגומה, זה אחד הדברים הכי מאושרים. שאתה לא מחזיק אחד. שאני לא מחזיק את המכשיר הזה, וכששואלים אותי למה, התשובה היא מאוד פשוטה. שיש לך 20 שעות לכתוב את הכל. שאני לא בבית ולא במשרד, אני לא מעוניין לדבר עם איש. יפה יורם, אנחנו דווקא תפס אותך בבית ורוצים לדבר איתך. על מצעד גלים בירושלים, תשמע, זה אירוע מאוד מהפכני, אתה יודע, אירוע שיכול לגרום פה לקטסטרופה לאומית. כן, איזה שאלה. תשמע, אני רוצה להתייחס דווקא להיבט שמסתבר יותר ויותר שיש זהות מוחלטת, לא רק בתוכן, אלא גם בסגנון, בין החמאס למרץ, בכל סוגיה שנוגעת לירושלים. דוגמה ראשונה, כאשר דונלד טראמפ הלכה למעשה אמר שהוא הולך להעביר תוך חודשים ספורים, ועמד בזה גם, את השגרירות לירושלים, זהבה גלאון אמרה שזה, סליחה, לא, החמאס אמר שזה יבהיר את המזרח התיכון, וזהבה גלאון בגלל זה הגדירה את טראמפ כפירומן, לא פחות ולא יותר. עכשיו שימו לב מה החמאס אומר. החמאס אומר שהצעדה הזאת יכולה להעביר ולגרום למתח ולעימות בין עזה לבין ישראל. אחד לאחד, שמעתי אתמול את זנדברג אומרת שאת הצעדה הזאת צריך לבטל. למה? כי זה עלול לגרום להרג של ישראלים ופלשטינים. וכך בכל דבר ודבר אתה רואה זהות מוחלטת בכל עניין שקשור לירושלים בין החמאס לבין מרץ. הם שניהם לא, הם רואים בדגל קטליזטור לירי, לא הבנתי. רגע, אבל נגיד שכן, נגיד שמחר, לא מחר, ביום ראשון, עוברת צעדת הדגלים ויש טילים על זה, אז היא צודקת? לא, היא לא צודקת, כי היא אומרת את זה על מנת שבגלל זה צריך לבטל צעדה עם דגלים בתוך העיר העתיקה. למה? כי זה מוציא באותה מידה מהכלים את האויב הערבי ואת מרץ. מרץ לא יכולה לשאת את העניין הזה שבעיר העתיקה, שכולה מהסנטימטר הראשון עד הסנטימטר האחרון, כמו בעיני החמאס, כמו בעיני כל ערבי שונא ישראל, זף, חותם ומצורה, הנוכחות שלנו בעיר העתיקה
זה חילול הקודש המוסלמי. כך רואה את זה החמאס. אבל פרקטית היא אומרת, ולא ענית על השאלה, בסוף, אם יהיה צעדת גלים, ויהיה בגלל הצעדת גלים טילים על ירושלים. קודם כל תהיה צעדת גלים, לא אם תהיה. תהיה, לא אם תהיה. אבל כולם דוחפים את חמאס, ברור. לא, אבל רגע, שנייה, אני רוצה, היא אומרת משהו שיכול לקרות, ותגיד, הנה, אמרתי לכם, הנה מתים, הנה יש פה הרוגים. סליחה, אז אולי נצא גם מהשטחים, ונגיד, לא, לא ריביתי. ואז זה נימוק להכריז על בן גוריון כפושע מלחמה. כי הוא הכריז על המדינה, וכתוצאה מזה נפלו 6,000 איש אצלנו. שמע, זה פשע חמור. אבל אי אפשר להביא אותו לדין. אתה יודע מה זה להביא להרג של 6,000 יהודים בעבר פה של איזו מין הצרה מטומטמת שהסתדרנו בלעדיה במשך כמעט 2,000 שנים? נכון. היא אומרת את זה, לא כי, זה גם לא מטריד אותה, הרג של ישראלים ופלשטינים, זה הרי הכל שטויות. הרי הארגונים שהם סניפים של מרץ, בכוונה כדי ללבות אש ודם וכולי, הולכים לכל מקום עם מצלמה ומפרסמים את זה בכל העולם, ומרץ היא הסרסור שלהם בכנסת, כן? אז למשל כשמרץ אמרה והחמאס לפני חומת מגן שאם צהל ייכנס חלילה למחנות הפליטים יש שם טבח בחיילי צהל והם יהפכו לחללים, זה בדיוק מה שהחמאס אמר. עכשיו למה אמר את זה החמאס? למה אמרה את זה מרץ? כדי למנוע את הכניסה, לא משום שבאמת מטריד אותם חללים, מטריד אותם לחסל את הטרור הערבי החמאסי שהשתולל והתפרע ורצח בכל מקום 2,000 איש כתוצאה מפשע אוסלו שהביא לנו את מלחמת אוסלו, שהאויב הערבי והמשטפים שלו מבית קוראים לו האינטיפאדה דל אקצה. תגיד עורך... דרך אגב, קרמלה מנשה לכל אורך מלחמת אוסלו לא היה פעם אחת שהיא לא השתמשה במינוח הערבי האנטישמי אינטיפאדה דל אקצה. ודרך אגב, היא אף פעם בחיים לא הוציאה מהפה שלה בשידור את המילה חיילינו או כוחותינו. אין דבר כזה אצלה. צהל. היא מהאום. עורך הדין שפטל, יש לי שאלה. למה דווקא השנה פתאום כולם מדברים על מצעד הדגלים וצריך לבטל אותו? אני אגיד לך. מה קרה? השנה שלא קרה בשנים קודמות. בשנה שעברה תקדים מביש ומחפיר שממשלה לאומית ביטלה את המצעד דרך שער שכם, ואיך הערבים בנויים והסרסורים שלהם מבית, איך הם בנויים עם האוכל בתיאבון. כבר ביטלו פעם אחת, בוא נוריד את זה מסדר היום, בוא נפסיק אחת ולתמיד את הפרובוקציה הנוראה והאיומה הזאת של יהודים צועדים בשער שכם עם דגל ישראל. בוא נפסיק את זה, מרץ והחמאס. אז אתה אומר בהתחלה, בוא נבטל עכשיו לא דרך שער שכם, ובוא לא נבטל מצד הדגלים, ובוא אולי נוריד גם את הדגלים ביום העצמאות, ונעשה באמת רק... רגע, למה רק זה? ואם מחר החמאס יאיים שהוא יציף את ישראל בטילים, אם היא לא תמסור לידיו תוך 48 שעות, את העיר העתיקה כולה, לרבות ובמיוחד הר הבית. בטח, נשמע כמו דרישה. תגיד, אתה ראית את כל התמונות מהפורפות גלים, כי זה משהו שמאוד חשוב, משהו שמאוד התחיל לבעור פה בכל האוניברסיטאות, בכל המוסדות האקדמיים, ככה בתל אביב, סליחה, שייך מוניס, באוניברסיטת בן גוריון. טוב, אני אומר שנים באוניברסיטה, כי אלה גם שולטים בבית של האוניברסיטה, המחלקות, הפקולטות של מדעי החברה והרוח, וזה מתחיל לחדור גם למדעים המדויקים, זה טרור אקדמי, שמאלני, קיצוני, פנאטי, פוסט יהודי ופוסט ציוני, ששואף יחד עם האויב הערבי להחריב את המדינה. אין שום דבר אחר. צריך לקרוא לילד בשמו. לילד בשמו. עכשיו ראית, ראשי האוניברסיטאות מזדעקים, שופכים את דמו. שופכים את דמו ש...
של ההוא מבאר שבע, שופכים את המון הזה. פרופסור ראש הנשיא האוניברסיטה. כן, כל רגע שהוא ממשיך לכהן כנשיא האוניברסיטה זה חרפה. עכשיו הגברת שאשא פקה, פקה שאשא, כידוע, היא לא שמעת ממנה מילה על כל מצעד דגלי פלשטינה באוניברסיטאות. מילה אחת לא שמעת ממנה. ומרוביק דני לאוביץ' אגב. ושים לב, היא ראש, מתכוח התפקיד שלה כשרת החינוך, היא ראש, איך קוראים לזה, המועצה לחינוך גבוה או משהו כזה, המל"ג. המל"ג. המל"ג, כן? חד וחלק. היא עומדת בראש המל"ג, וכסיפיה למוסד הופכים להיות כלי תעמולה של האויב הערבי הרצחני, ואין לה מה להגיד לשאשא פקה פקה שאשא. טוב, עורך הדין יורם שבט, תמיד דבר איתך, ואתה מגיע ביום ראשון למצעד גלים? בטח שכן. אני לא בטוח, משום שיש לי הופעה בבית משפט. נו, איפה בית משפט? על מה אתה מנגן? אני מנגן על הרבה דברים. יש לי הופעה בבית משפט, זה משמע מעולה. וכרגע, בין השאר, למשל, על שני תיקי רצח שוליים, ועוד כהנה וכהנה. טוב, ככה, לפתוח את היום ראשון ככה לכן, צר לי, אבל אני רק אתענג לצפות עליו, כנראה דרך המרקע. טוב, עורך הדין יורם שבטל, תודה רבה לך. תודה רבה ושבת שלום. וגם לכם, גיד שבס. גיד שבס. היי רעידן. יהודים יקרים. תודה רבה, תודה רבה. שלום, שלום. ואנחנו עוברים לעוד עורכת דין, ככה, באמת מוכשרת ונהדרת.